היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על סיבות לזה שקשה לכם להוריד במשקל. יש המון סיבות, אני אדבר היום על כמה מהן. אז הסיבה הראשונה זה הצבת היעדים שאנחנו בעצם, אתם יודעים, בתחילת דיאטה, לרוב אנחנו נגיד, אוקיי, היום אני שוקל ככה וככה, אני רוצה לרדת 10 קילו. עכשיו, בדבר הזה יש כמה בעיות. קודם כל, הבעיה הראשונה זה השיטת מדידה עצמה. קילוגרמים הם לא באמת מראים לכם האם הורדתם כמות שומן שרציתם או לא. הדבר האמיתי שצריך למדוד אותו הוא אחוז השומן שיש לנו בגוף. כי קילוגרם, אתם צריכים להבין שהוא מורכב מהמון פרמטרים. הוא מושפע מכמות הנוזלים שיש לכם בגוף באותו זמן. הוא מושפע מהאם התפניתם או לא. הוא מושפע מכמות השריר, כן? מסת השריר שיש לכם בגוף. הרבה אנשים שמתחילים לרזות הם משלבים ספורט ובונים שריר. שריר שוקל יותר משומן. אז בעצם מה שהם יכולים לראות זה אפילו עלייה במשקל, או שהם רואים בהתחלה שהם ירדו ופתאום הם עולים, או שפתאום המשקל נהיה להם סטטי. ואז זה מייאש אותם, ומה קורה? הם חוזרים לאכול והורסים את כל מה שהם עשו. אז כשאתם מתחילים תהליך של הורדה במשקל, מה שאני ממליצה לכם, הדבר הכי נגיש לעשות זה למדוד את ההיקפים שלכם ועל זה להסתמך. לראות מבחינת ההיקפים כמה סנטימטר הורדתם. המשקל, קילוגרמים, לא נותן לכם מדד אמיתי, וחבל, כי אתם יודעים, זה יכול לייאש, במיוחד כשיש אנשים שרוב החיים שלהם מתמודדים עם משקל והם שמים את ההורדה במשקל כמטרה עיקרית. אם הפוקוס שלכם הוא פוקוס על כיוון אחר, למשל על בריאות, ובעצם ההורדה במשקל זה סוג של בונוס, אז יכול להיות שזה לא יביא אתכם לייאוש, ואתם גם לא כל הזמן תעלו על המשקל ותבדקו כל הזמן כמה ירדתם. באופן כללי, אני לא ממליצה לכם להישקל הרבה, אני לא ממליצה לכם כל יום לעלות על המשקל, זה יכול ממש לייאש, ממש. ואני מדברת מניסיון אישי, אני במשך המון שנים עשיתי את זה, וזה היה כל פעם מביא אותי לתסכול מחדש שהייתי רואה שאני עולה. אבל אז לא ידעתי שאני משלבת ספורט שבעצם בונה לי שריר ומעלה אותי במשקל. אז חברים, לא למדוד את הקילוגרמים, למדוד את ההיקפים. זה דבר ראשון. חשוב גם שהמטרות שאתם מציבים לעצמכם, שאלה יהיו מטרות שהן ריאליות. כלומר, אם יש לכם לרדת כמות קילוגרמים שהיא גבוהה, ואתם רואים שזה הולך לאט, והיום רובנו חיים בעידן שקשה לנו עם איטיות, אין לנו סבלנות, אנחנו רוצים לקבל תוצאות כאן ועכשיו וכמה שיותר מהר. מה שחשוב זה שאתם תיתנו לעצמכם יעדים שהם לא יעדים גדולים מדי. אם אתם רוצים לרדת 20 קילו, תציבו לעצמכם, אוקיי, אני עכשיו רוצה לרדת 5 קילו. אפילו פחות, כן? אבל 5 קילו. זה היעד הראשון שלי. כשאתם מגיעים ליעד הזה, תחגגו אותו. כי עשיתם המון, הגעתם המון. עכשיו, אתם יודעים, אני לא מעודדת את המדידה בקילוגרמים. אז מה שאני הייתי עושה, הייתי מודדת את ההיקפים שלי. למדוד היקפים אתם יכולים למדוד באזור החזה, באזור המותן והיריחיים, ולראות. מה שהייתי עושה, הייתי מודדת את ההיקפים האלה, והייתי אומרת לעצמי, אוקיי, היעד שלי עכשיו זה לרדת, נגיד, 4 סנטימטר בהיקפים, כן? והייתי מתחילה למדוד ככה כל שבוע. פעם בשבוע הייתי מודדת את ההיקפים שלי, ורואה מתי אני מגיעה ליעד שהצבתי לעצמי. עוד משהו שאתם יכולים לעשות, אני מנסה ככה לחשוב, מבחינת מידות. אתם יכולים להציב לעצמכם שאתם רוצים עכשיו לרדת מידה אחת בבגדים. כמובן שאלה יהיו בגדים עם מידות, אתם יודעים, המידות מאוד משתנות בין חנויות,
אז אם יש לכם אפילו בגד מסוים שלכם, שאתם לא נכנסים אליו כרגע, ואתם רוצים להיכנס אליו, והמידה שלו היא לא מידה ממש, זה לא דורש מכם לרדת המון מידות כדי להגיע לשם, אז זה משהו שאתם יכולים גם כן שיהיה עבורכם מדד. נגיד בגד שאתם צריכים לרדת מידה אחת כדי להיכנס אליו. אז אתם אומרים, אוקיי, זה היעד שלי, אני רוצה להיכנס לבגד הזה. ואז לחגוג את זה. אתם הצלחתם, אתם הולכים ואתם חוגגים את זה. החגיגה כמובן לא צריכה לכלול אוכל, כן, אלא אם כן אתם רוצים, אבל חגיגה יכולה להיות כל דבר. אתם יכולים לעשות לעצמכם יום כיף, אתם יכולים לקנות לעצמכם כמה בגדים חדשים במידה החדשה. פשוט תחגגו את זה בצורה שהיא תעשה לכם העצמה אישית, בצורה שהיא תדרבן אתכם, בצורה שהיא תיתן לכם מוטיבציה, ובעיקר תיתן לכם להרגיש הכי טוב עם עצמכם. אז עד כאן אני רוצה לאחל לכם יום נהדר, ובסרטונים הבאים אני אשתף עוד המון גורמים שמקשים עליכם לרדת במשקל. בהצלחה לכל מי שבתהליך.